יש משפט שאני כותב הרבה לאחרונה, ואז ממנו אני מתחיל הרבה סיפורים, שבפירוש מהרוסית הוא אומר שלפני כמה רגעים אני הייתי כאן. ככה מתחילים כל הסיפורים עכשיו. כמו סוג של אוטוביוגרפיה. несколько מנגנבי נזעת, я был здесь. מצייר בתקופה האחרונה סוגים של אלים, יצורים שהם אלים, מייצגים כל מיני בקשות קטנות של האנשים, אז זה אחד מהאלים האלה. כמו שזה טוב לצייר עם אנשים אחרים, עדיין לבד יוצאים דברים שונים לגמרי. יש לי תחביב מוזר. אני מוצא בתים נטושים, מפעלים נטושים, מרתפים נטושים, כל מיני כאלה. אני הולך לצייר שם. לקחת חלק בהיסטוריה של הבניין הנטוש הזה, שהיא כבר עבודה, ולהמשיך את החיים של הבניין הזה. עוד כמה עשרות שנים מישהו יתחיל לקלף את הצבע ויגלה שם את הציור. בשבילו זה יהיה לגלות איזושהי היסטוריה שהייתה שם לפני. סוג של אוצר אבוד שמחכה להתגלות. פעם ראשונה שרציתי רק לנסות את זה, אז אחרי הפעם הזאת לא ממש יכולתי להפסיק. זה כבר עברו מאז הזה 9 שנים. סוג של התמכרות כזאת נוראית. גוזלת זמן ומלכלכת את הידיים. ולא חוקית. ובסופו של דבר זה הפך ליצירה באופן כללי, פשוט השתלטה על החיים שלי. זה אפשר להגיד מה שמחזיק אותי, ובטח אם לא זה, אז או שהייתי איזשהו פקיד משעמם או משהו, וסובל מזה בשקט, או לא יודע, מדרדר למשהו אחר. אני חושב שנמשכתי לעשייה ברחוב, כי זה פשוט שם בחוץ. תוך רגע זה הופך להיות כאילו מהעולם התמים של בתוך הבית, של ההורים או לא יודע מה, במכה אחת אתה יוצא החוצה ואתה יוצר שם עם ביקורת וקהל שאתה לא יכול לשלוט עליו, וזה ברמה מסוימת מושך, כאילו מעבר לכל האדרנלין שביצירה. כן, זה ונדליזם, אבל יכול להיות שזה ונדליזם טוב. אני לא שורף בתים, אני לא שובר שמשות, אני לא עושה שום דבר שבאמת פוגע במישהו פיזית. אני באיזושהי רמה תורם לסביבה הזאת. זה שהבן אדם שהולך מהבית לרחוב לא יודע לאן, הוא ירגיש כאילו שמישהו בעיר הזאת אולי מעז ועושה. Why do I wear a mask? Well, first of all, the legality of it, what I do is illegal. There's no getting around it. I put my images on surfaces that I don't have permission to, you know? I have no other choice, you know? I don't have the money and I still want to do it, so I do it, you know?
But also, I don't want my face to have a role in my art, you know? I want my work to speak for itself. Why on the street? Why on the street? Fuck. Why the fuck not? We're bombarded with shit every single day by Castro, by all these major corporations, all this shit that we don't want to see because they have money. I don't have money. I don't have shit, but I have a voice. I still have my opinion. I choose the street because it's available to everybody. It's free. The stuff that I am selling, I'm not selling. It's put out there just to provoke thought, to make someone smile. You know, it's in the street, it's for everyone. Anybody can take it in, anybody can rip it off. You know, it's the best, you know, gallery in the world. In Israel, they don't know. They have no idea. You know, they don't know what they're doing. They don't know what graffiti is, they don't know what street art is. So I prefer to do it here. It's safer, you know? Cops drive by me all the time, you know? As long as I'm set up with a ladder and a roller, they think it's legal. They have no idea. Been caught by the police about 5 times. I saw them, they saw me. I ran, they thought I was a burglar maybe. They chased me down, they kicked the shit out of me. I'm like, it was just for the art. We don't believe you. We thought you were peeping. I'm like, I got a poster. Why would you run? I'm like, because we were doing something illegal. Putting up a poster? I'm like, yeah, it is illegal. You guys are the cops. You should know this. What the fuck? What kind of burglar makes this beautiful hand-painted poster with a fucking acrylic? No, I just want to create my artwork. Get in, get out. Zone. He asked me last night what he should do, and I asked him to do a father and son piece. It's going to mean a lot to me. You're doing me, don't fuck me up. I ain't gonna fuck you up, don't worry. I think you fucked up. I think you need to spray it over and do it over. I don't have 3 eyes. You got 4. The more eyes I give, trust me, it's a good thing, all right? Okay. Yeah. הדוד שלי משמעותיות בשבילי, אבל אני לא רוצה לשמוע אותן. רוצה שהן יהיו רלוונטיות לאנשים אחרים שהעבודות יתקיימו גם מחוץ לזיכרונות הפרטיים שלי. אני עושה פנסים שמודלקים עם נר. בדרך כלל זה פשוט דימויים שאזור מסוים בהם חתוך. במקרה הזה זה הלב של הדמות שהוא עושה עם הידיים. Thank you.
מתחבר לזה קופסת אור שמחזיקה את הנר, ואני מדליק את זה. התוחלת חיים של העבודה הזאת היא התוחלת חיים של הנר, שזה בערך שעתיים במקרה הכי טוב. כשמישהו בא ונתקל באחד מהפנסים, הוא גם יודע שלא הייתי יכול להיות שם יותר משעתיים. אז זה פשוט נותן לזה איזשהו רובד אישי ביני לבין הצופה. המיקום עצמו הוא קצת, למרות שהוא בכיכר רבין, הוא קצת נסתר. אבל החלטתי לעשות זה פה בכל זאת. אולי ככה זה יישאר קצת יותר זמן. יש מושג שנקרא, אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית, אבל שנקרא Phantom Limb. זה שלמישהו שהוא, שנקטע לו היד או הרגל או משהו כזה, אז גם שזה חסר, יש רגעים שהוא מרגיש איזשהו גירוד, איזשהו כאב שם. יש את העניין הזה של הזיכרון, של הסוג של נוסטלגיה מסוימת, הרצון להשלים משהו שכבר לא קיים. הדמות יודעת שהיא לא מחיה מחדש את העץ, היא רק משלימה את זה בדמי. פחות מעניין אותי לדבר, נגיד, על נושאים פוליטיים בצורה ישירה, ויותר מעניין אותי לדבר על המצבים האנושיים שמרכיבים את הדברים האלה. זה מה שמאוד רציתי להימנע ממנו, לנקוט בעמדה מובהקת על חומת ההפרדה בבית לחם. כי לא משנה הרי מה אתה עושה, זה נתפס בצורה מאוד מובהקת פעילות פוליטית. אני לא יודע, כאילו, אנשים לא רוצים שהחומה תהיה יפה. ואני חושב אבל שלהשאיר אותה ריקה זה עוד יותר מקבל את הקיום שלה הזאת. כי הרי אי אפשר להתעלם מזה שזה כן חלק מהמציאות. אז כאילו, כל עוד היא שמה, אז כן להגיב אליה. כן לשים עליה סימני חיים, כאילו. לשים עליה אומנות.